בואו נראה איך לסדר פה. זה ממש נורא, הם לא סידרו לא סידרו כלום. מה זה קורה פה? תדאגי שהכל יסתדר? אני אדאג שהכל תוך יסתדר. לא יותר מרבע שעה. שיביאו, אנחנו פה 9 אנשים, אני הולכת להנהלה ונותנת להם 9 על אנשים, הראש. שיהיה הכל מסודר. ממש לא בסדר, אני מתנצלת מאוד. טוב. סוניה, שלום. שלום, שלום. בואי, עוד מעט נתחיל את הסדר, בואי, תשבי. מאוד שמחה. לאט לאט יצטרפו אלינו כולם, לאט לאט. אני באתי עם הבת שלי לחגוג את ליל הסדר. שלומית ושולה. ושאני. את מוכנה עם 4 קושיות? קודם אני רוצה שיהיה לראות משהו. בסדר, אבל העיקר 4 קושיות זה... כן, כן. שמעונה, שלומך, מה שלומך? ברוכה הבאה. טוב, תודה. יהיה לנו טיול מאוד מאורגן טוב, אבל היום כרגע יש לנו קצת בעיה עם הסדר. בואי שבי, תמצאי מקום. ואני מקווה שהכל יסתדר. סטודנטית מרומניה, למדתי בבית ספר יהודי ואני יודעת עברית, אז יהיה לנו שפה משותפת. זה הסדר הראשון שלה. הסדר הראשון שלה. סיפור קצר, אתם רואים שאני מביאה את תפוז איתי. אצלנו זה לא היה בית מאוד מסורתי, אבל היו לנו איזה סממנים שאולי אם זה יעניין אתכם, אני אספר לכם על התפוז הזה ואיך הוא יהיה לנו את הזמן, יהיה בסדר. שבי. זהבה, קיבוץ עין גדי, כל הכבוד. זהבה, ברוכה הבאה. תודה, תודה. הנה בואי תכירי את ברוכים הנמצאים שלנו. שמעתי על הקיבוץ ברומניה, זה בטח יהיה מעניין לבקר, אם אפשר. שלום, ברוך הבא. עזוב אותי אחד ברוך הבא, אני עצבני ואני כועס ואני לא... למה? כי אני שילמתי כסף לארוחת ערב ולא לשטויות שאתם עושים. תשמע, יש בעיה קצת עם בעלת המלון, היא הסבירה, היא הייתה פה לפני חצי שעה, תך רבע שעה היא תמלא את הפה, תביא את כל האוכל, הכל יהיה מסודר. אבל איזה אוכל הולכים לאכול? אוכל של פסח, אני רוצה לחם, אני רוצה לחם עם חמאה ושפק. המלון הזה הוא כשר, אני מצטער, אתה תקבל מה שנתנו לנו במלון הזה. כשר, אבל לא צריך לאכול אוכל. תכיר את הבחורות החמודות שלנו פה שהצטרפו לנו טיול. נעים מאוד. איזה חמודה. תעשו לו קצת נגלה, תן דלה. מי אתה? אנה בדואי. מאיפה באת? לסדר, אני באתי לעשות סדר ניקיון, לכבד, הבאתי מים מהים. מהים, מה נעשה מים מהים? זה מים נקיים. איזה סדר? סדר יהודי, פסח, החג הכי חשוב שלנו. מה, משוגעים? לא, זה כולם תיירים מחוץ לארץ, טיול מאורגן. שוף יא חביבי, תשוף, מג'נון. מג'נון, אבל זה הטיול שלנו. אתה רוצה לשבת או ללכת? אני באתי לעבוד, יא חביבי. בוא תשב איתנו, תאכל, תשמע קצת מסורת יהודית, יהיה בסדר. אתה השייך פה? לא, אני המדריך שלהם. אז אתה השייך, אתה המנהל. אוקיי, בסדר. אתה מזמין אותי לאכול? כן. תודה רבה יא מוחמד, טעמה. תשב שם, תראה שתהנה. אני מאוד מצטערת, המלון מביע צער רב, הוא יבוא עוד רבע שעה, יביא את כל הדברים, תקבלו עוגה מיוחדת ספיישל על הצער שגרמנו לך. פיצוי נוסף מחר בבוקר. מחר בבוקר גם תקבלו פיצוי נוסף. בסדר, אוקיי. תקבלו ספח. שמעתם? אני מצטער, אבל זה המצב. ננסה להוציא את דבר. מה אתה אומר? תראה איזה שיר יפה. יש התראה. מה זה אומר? זה אומר שכל אחד יש אזור מוגן בקומה -2. יש לכם 5 דקות לרדת במעלית ולהתמקם באזור המוגן עד שתהיה
הודעה שאפשר לצאת מהמקום. בינתיים מסתדרים את השכם, תן דוגמה, אני בכלל לא רציתי לבוא. אני חושבת כן, כיוון שאנחנו שאתה לא נמצאים בחג בליל הסדר, וכדאי שנשב כולנו ביחד, נמשיך את האוכל, נמשיך את הסעודה, ולהירגע, הכל יעבור בשלום, ולא צריך לרדת. אמא, לא, אל תפחדי. לא, אני רוצה באמת, לרדת. אל תפחדי, אני פוחדת, את יכולה להישאר ואנחנו דווקא נרד כי החיים יותר חשובים מה שפרינציפים שלך. מה קורה פה? אני לא מבין. יש אזעקה. מה אזעקה? אזעקה, עוד מעט יראו עלינו טילים. אני בן חורין. כל הכבוד, לא, תישאר. אני לא מתווכח איתך. תהיה בסדר, אני לא מתווכח 100%, איתך. אתה רוצה לרדת, תרד. אני יורד, אני אני בן חייב, חורין, ועליי לא יכפו לעשות דברים שאני לא מאמין בהם. רק את ואני נשארנו, אה? את מאמינה באלוהים, וגם הבת ואת שלי. מאמינה באלוהים, וגם הבת ואני הולך שלי. למטבח. אתה תלך למטבח ואני והבת שלי נשארות אלוהים פה על יד יציל אותנו. שולחן ליל הסדר. אלוהים יציל אותך עכשיו. כנראה שכן. אמן, סלע. אני מאמינה בו. שלומית, אני מבקש ממך, תני לי את הבת לפחות, אל תישארי. הבת שלי... שולה, בואי איתי. אל תתווכח איתה, אל תתווכח, זה על אחריותה. אבל הנה, היא לא רוצה לבוא, בואי. קדימה, יאללה, זהו, קאט. במצב חירום צריך באמת להיות ממושמע. זכותו של כל אחד לדאוג לעצמו, ואם הוא רוצה להישאר, שיישאר. אני בחרתי בכל זאת להגן על עצמי. בסדר, אבל זכותם לעשות מה שהם אין רוצים. שם ויכוח. אני בדואי מרהט וסיני, אני לא מבין את היהודים, אני מאמין באלוהים, אלוהים הוא, אם ירצה יזרוק עלינו טילים אפילו ונברח מכל מיני מקום. וואלה, אנחנו צריכים שקט, להיות מאוחדים, להיות ביחד, וואלה בלגן לא טוב.